שבועות שאני מסתובב ומחפש את התשובה. מה זה ארליסט? האם יש בכלל תשובה לשאלה שכזאת? האם זו רק עוד אגדה עתיקה שסחפה אחרי מיליוני מעריצים ופיתחה תרבות משל עצמה? אז זה לכל. הגיע הזמן לקבל קצת תשובות. הכיוון, דרומה. המשימה, חפש את אותם אנשים, אלו שנשמים עדיין, ארלי דיווידסון. רוני קאפה, מתעסק עם אופנועים כבר למעלה מ-20 שנה. יש לי מוסך לאופנועים מיוחדים כמו הרלי דיווידסון וכל מיני אופנועי קסטום. הדלקתי על איך שהוא נראה, על הלוק שלו, על הסאונד שלו, על מה שהוא משדר ועל הסגנון רכיבה שלו. אני מחובר אליו, כאילו שאני הולך על שתיים. לא רואה את עצמי אחד לאופנוע, גם כמו כל ארליסט, תקח ממנו אופנוע, תגיד לו מהיום אתה כבר אין לך ארלי, אין לך אופנועים, אין לך זה, לקחת לו את החמצן, אוקסיג'ן באנגלית. דרך אגב, זה שם המוסך החדש, הולך ב... אוקסיג'ן. עם אופנוע מביא בחורה מסיעה אופנוע. ולא אופנוע בשביל להשיג בחורות, זה לא העניין של להשיג בחורות. אופנוע, עולה על הארלי, רוכב סוף היום העבודה, עולה על הארלי, רוכב עליו, איזה רוגע, איזה נירוונה, איזה פיל. אומרים לך מעכשיו, רד מהאופנוע, גמרנו, אתה לא עולה יותר על אופנועים. רגע, נקנה עוד אחד. שממש נדבקתי, זה היה בדרך לאלת. נסענו כל החבורה, כביש הערבה. בא בחור בשם פז, נתן לי את הקפטן אמריקה שלו, בדיוק כמו בסרט איזי ריידר, ורחבתי עליו. באותו רגע הוא הרס לי את הטיול. נסעתי על אופנוע של 20 דקות, הבנתי שבעצם זה הדבר האמיתי. אחרי שחזרתי לאופנוע שלי, תנאי כמו אוף מוזר. הוא נוסע, הוא טס והכל. הוא חלק, הוא גמיש. אבל וואלה, אני מבין שאני בא. בסרט הלא נכון. אני רוכב על הדבר הלא נכון. פה בעצם. הבנתי שאני חייב לרכב על ארלי דיווידסון. אני איציק אפיליטו, גר במושב כפרות, הבעלים של הארלי צ'ופר 98, אופנוע משופר, יפה. עד לפני הארלי היה לי גולדווינג, במשך כמעט 18 שנה רכבתי על גולדווינג ועשיתי שינוי פאזה לארלי. בגיל 13 התחלתי עם קסל, אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה קסל. קסל זה אופנוע 80 סמ"ק, שנכנס עם רישיונות של 50 סמ"ק. אני הייתי ילד בן אולי 14, אולי 14, הייתי רץ אחרי נמרוד בדיונות של אשדוד, של אשקלון, ככה לראות איפה הוא קופץ ואיפה הם מתחרים, הייתי הולך בטרמפים, הייתי יודע שהוא ב-8 מתחיל המרוץ, הייתי קם מוקדם בבוקר, מבריז מבית ספר, תופס טרמפים. האופנוע הראשון שלי היה XT500,
זה האופנוע הראשון שנסעתי לאילת. אני חושב בגיל 15. שני חברים, פיק. הרכיבה בארלי היא רכיבה אחרת. היא שקולה יותר. זה לא מה שהיינו צעירים בני 18. יאללה, בוא, בווילים, בסטופי. אמרתי הרבה אופנים. היה לי דוקאטי 900, היה לי DR 600, היה לי מוטוקרוסים, טרקטורונים, די כבר. ברגע שאתה בעל משפחה, אז אתה כבר יורד, לאט לאט. אמרתי זה לגו, תפרק, תרכיב, מה שאתה רוצה, זה הכיף שלי בארלי. הזמנתי קיט של רוורס, זה צריך להגיע וקלאץ' הידראולי. ברגע שזה יגיע, עוד פעם האופנוע יעמוד, נפרק לו את הגיר, נרכיב לו את ההילוך רוורס, אתה מדליק את האופנוע, לוחץ קלאץ', שם רוורס, ומשחרר את הקלאץ' ונותן גז והאופנוע נוסע. זה בשביל שהאופנוע, אני לא צריך לעלות אותו עם הפנים. הייתי אצל המשפחה הזאת, אמריקן צ'ופר, בניו יורק, באפסטייט ניו יורק, הייתי אצלהם, ואתה רואה שם כל מיני אנשים, סלבריטי, שקונים את האופנועים, מזמינים את האופנועים ממנו. אין מה לעשות, גם פה בארץ זה הופך למין מעמד כזה גבוה. אנשים שהלכו, קנו, שפכו, אין לו ניסיון, האופנוע הראשון הוא קונה לי ארלי. זה לא ארליסט, יש לו כסף, סבבה, לכיפה. גם לי יש כסף, אני עובד קשה בשביל הכסף הזה, אבל אני יכול להגיד שאני ארליסט. אני עם השנים נהייתי ארליסט. ההבדל בין קסטום יפני לקסטום אמריקאי. יפנים זה יפנים, אני לא נהנה שבסביבה שלי יש אופנועים יפנים. לא, הוא לא יישא איתנו. אתה מכנסה מכונת תפירה? אה? זה יפנים. אין להם סאונד. מה שתדבר עם אחד שלו ארלי? ארלי זה דרך חיים. יפני זה הפלסטיק. אני רוכב עם אנשים שחיים את האופנוע. אתה יכול לבוא אליי הביתה לשתות קפה, אבל לא לרכב איתי. והוא פשוט במסך הדרום תל אביב, ספרו לכם שם בתי גברות לארלי דייווידסון. הרימות של ברזל קטנאים ואלומנים של ספורט זורקים בחצרות מאחור ומלפנים, זורקות לנו שעבר עוד עשור. לנו מספיקה של דעה אחת לבנית האופנוע המושלם. הרי נשאר מניצר. אני רביב דאי, הבעלים של קפה נוגה. בשנת 85 אני בקפה נוגה, בביליארד ובארלי דייווידסון. רוכב על אופנועים, כולם ישנים, רובם לפחות, ואין שני לזה. איך שאתה מתניע אותו, הסירקולציה בגוף מתחילה לפעול. המשאבת שמן של המנוע, זה בדיוק עם הלב עובד ביחד. אני כנראה זה אותו תדר, אז זה מה שמחבר את כולם עם הוויברציה. מי שמצליח להישאר על האופנוע הזה, אז הוא יישאר עם ארלי דייווידסון. יש הרבה אנשים שקנו ארלי דייווידסון ואמרו, זה לא בשבילי, וחזרו לאיזה אופנוע יפני או איזה אופנוע גרמני, הם פשוט לא יכלו להישאר עליו. וזה בדיוק כמו שיש נגיד סוס עקשן שמעיף את הרוכב שלו ומנער אותו והבן אדם לא מתעקש. ואם הוא לא מתעקש, אז זה לא בשבילו. מה שבשביל אחד זבל, בשביל השני זה הנאה. זה הנאה, בדיוק. האישה הזאת היא בשביל מישהו זה צרה צרורה והשני מת עליה. ברגע שאתה אמר לי, הכל משתנה. הביגוד שלך משתנה, צמידים, טבעות, שיער ארוך, הקו מחשבה שלך משתנה, אתה כאילו
בדיוק כמו בחורה יפה שרגילה שמסתכלים עליה כל הזמן, מצביעים, מצלמים, כמו להיות מפורסם, כמו להיות רוקסטר. בעצם אף אחד לא מעניין אותך, אתה באמת מרגיש כאילו אתה, איך פעם מישהו אמר לי, אתה מלך העולם, הידיים שלוחות למעלה, 50 סנטימטר מעל, אתה עובר את גב הכתפיים, ואף אחד לא מעניין אותי כמה כסף האופנוע שלו עולה, ולאיזה מהירות האופנוע שלו מגיע. אתה יושב על הדבר האמיתי, אתה מרגיש את הוויברציות, גם הנוע אבי דופק לך בין הרגליים, הכל רועד, המראות עולה מים בכלל. אתה בעצם לא רואה שום דבר אם אתה לא מחזיק לראות מה קורה מאחורה. כשאתה רוכב על ארלי, אתה נמצא בתוך הסרט. הצליל והכיף. זה אופנוע עם נוכחות, עם עוצמה. אומרים, עד שזה לא קורה לך אתה לא מבין? עד שאין לך ילד אתה לא יודע מה זה? אך זה ארלי. הגעתי לי ארלי, זהו, הגעתי. מלך העולם. זה הבייבי שלי. קפטן אמריקה אני. זה עוזר גם מבחינה מינית, אני אומר לכם פה שחור על גבי לבן. הייתי רוכב ומרגיש אורגזמה, ממש הגוף שלי היה רוטט. כמו הכלב שהוא בטנדר או באוטו, מוציא את הראש מחוץ לאוטו בזמן הנהיגה, כל האוויר והרוח, זה אותו הרגשה, אם הכלב טוב לו, גם לאדם טוב. זה עושה לך את זה, זה עושה לך את זה. פעם היו חבורות, היינו רק 300 ארליסטים בכל הארץ, כולם היו מגובשים יותר. אני הייתי בחבורת הבאסטר בייקרס שצמחה על בסיס אפי אוור של בירות בבר. הבעיה שכל אחד קנה ארלי מיד הרגיש בעל הבית, מלך העולם, ואני בכלל אנרכיסט ותיק של המוכן שהובילו אותו כצום הטבח. אבל בכל זאת, חברות טובה, תלחה את הכל. הטיולים המשיכו, האלכוהול זרם, והסרט שלנו ממשיך. אחרי יום מפרך ושלוש חצי בירות, אני רוכב אל תוך החושך העמוק. ארלי רואה ממסונד הנמוך ונהיה גמיש וחלק. כן, כן, זה אני שוב. אני שבכל פעם אתה מתאה בו מחדש. 140 קמ"ש שמזכירים לכל המכוניות שארלי עבר פה. כפות הידיים והרגליים מרגישות את דגדוג הוויברציות המתחתיות. הטמפרטורה שמשתנה בין העיר והשדות מתערבבת עם ריח האדמה, הלולים, הרפתות. אני אותו ארלי שהעביר אותך את עשור הבגרות שלך, חיכה לך בצד כשזרקת את השקט בשדות כדי להושיב עוד בחורה שרק עשתה שניגע באושר. אני בני בייקר,
קם בבוקר, אוכל ברזל, הולך לישון עם ברזל. יש הרבה אופנועים ויש ארלי. ארלי זה בן ענף שהוא כבר בשל, הוא כבר עבר הרבה דברים בחיים, הגיע לדבר הזה, הכל באיזי ריידר, הכל לאט. הוריד הילוך, עובד על הטורים. אתה יכול להגיע לאמצע העולם, באיפה שלא תהיה, איפה שלא תיפול, ואם יש לבן אדם ארלי, אתה כבר בן משפחה שלו, איך שלא יהיה אם תרצה או לא תרצה, הוא כבר מניס לך אליו הביתה והכל. ארליסטים לארליסטים זה בכל העולם, כולם אותו דבר. זה אחווה, זה משפחה. זה דרך חיים, האופנוע לבד מוביל אותו לאן שהוא יגיע. יש אחד שלוקח את זה כי הוא ראה סתם ברמזור ארלי והחליט שהוא רוצה גם כזה דבר, אז הוא קונה ארלי, ויכול להיות שהוא לא יתחבר לזה, הוא מוכר את זה למחרת, אבל ככל שהוא יהיה יותר זמן עם ארלי, לבד הכל יתחבר להכל. בעקבות משהו הוא נקלע לכל מיני מצבים, הוא נהיה ארליסט, אם הוא רוצה, זה נסחף אותו פנימה, דווקא בתנוגה שאתה אומר. הם היו יפים כאלו שכל אחד ישב במשרד שלו, עורכי דין והכל והכל, התחילו לחיות את הרצפה עם האופנועים שלהם, את הרצפה זה את הכבישים ואת הכל, התחילו לחיות את העניינים האלו, והאופנוע והמצבים מסוימים סחף אותם להיכנס פנימה, והם הפכו בסוף לארליסטים, ארליסטים אמיתיים. גם בארצות הברית, היום כל היפים קונים ארלים, עושים כל מיני התרמות לכל מיני ילדים ודברים חיובים והכל, זה לא אל אנג'לס וכאלו וכל זה. וגם הם נהנים, טיולים, מסעדות, יציאות, מלונות, מועדון, כל מה שקשור בעניין. כשהייתי ילד בשנות ה-50, ראיתי שוטר על אופנוע ארלי. אמרתי שאני אהיה גדול, גם אני אקנה לעצמי אופנוע כזה, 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 כזה. זה נותן חוויה ותחושה של שמשהו אחר לא נותן. חבא את המחשב, תעלה על הארץ. זה מה שכתוב, אני לא רואה והולך, לא מכיר אף אחד. ארלי משנה את החיים, וזה בדוק. רייד, ארלי. אין יותר טוב מזה. צעיר לנצח. ארלי, the best fuck the rest. שבועות שאני מסתובב ומחפש את התשובה. פגשתי עשרות אנשים, כולנו דיברנו באותה השפה. כולם חוו אושר עילאי, חופש ועוצמה. חפרתי בקרביים שלי, של חבריי. אפשר להמשיך, מסתובב ומחפש. מה אני יכול לומר? כמו לחפש את אלוהים. מבחינתי, שיש אמת היא אחת, ויארלי דייוידסון, מלך העולם. What if God was one of us? Just a slob like one of us. Just a stranger on the bus, trying to make his way home. שומעים את הסאונד? ולא רוצה לחזור למילה ההיא, אבל זה כמו גמירה. יום טוב שיהיה לכם. רגע, איזה יום טוב, תראה לי עכשיו. ג'נגו. בלו. לא, לא. תן שיקה. תבוא אליה פעם הביתה. מתי? מתי, אני רוצה לצפות. תקשיב רגע. לא, עכשיו הפולניה יושנת, יושנת. עמותק. עמותק, תוריד את זה, תוריד. הקעקוע היחידי שיש לי זה שעשו לי בגיל 8 ימים. תגידי, מה את מרגישה שאת רוכבת? תגידי את האמת, אל תתביישי, תגידי. חוץ מכוח. לא עושות לי. הידיים שלי נרדמות.
אם אתה לא חותך מה שצריך, אני חותכת לך. כל היום תחזיק את המיקרופון, תצלם את זה, קלוז-אפ, תצלם את זה. יאללה, סנו. תגיד, אני רמי. ככה ישר? לא, קודם תתחיל בזמוזו.